עדיין לא עוקבים? אז תעקבו. קישור בתיאור. שלום לכולם, וכמו שהבטחתי, אם הסרטון הקודם, והוא הצליח, יגיע ל-20 לייקים, אני אצלם ישר ואפרסם. אתמול לא הצלחתי כי הייתה לי בגרות, אז לא עבד, אבל היום, למה לא? וככה, קודם כל נתחיל בזה, אתם מדהימים, כי אתם הגעתם ל-20 לייקים ביומיים בערך, אז אתם מדהימים, ויש כמה דברים שלא הבנתם כל כך בתגובות. ובכן, לא, אני לא אוריד גולד כי כרגע אין טעם. מה, אני פשוט אוריד ויש לי 41 גולדים ואני אבזבז גולד שלם על הקרב הזה? מה הם עשו לי שמגיע להם גולד? מה? כן, אחד כתב, היום קרה לי פעם ראשונה שבמשחק של כולם נגד כולם מישהו הגיע ל-50 קילים. מזל טוב, זה היית אתה או סתם מישהו? כי אני כולם על כולם יכול לעשות את זה בקלות. אם זה הייתה, זה מגניב. אני לא שולח חברות. אם אתם רוצים שאני אאשר אתכם, תכתבו את השם. בוא נראה. כן, הבן אדם הזה כתב לי בתגובות שהוא רוצה שאני אאשר אותו, אז הנה אישרתי אותו. אבל כל השאר לא. לא. אני לא שולח בקשות חברות. אתם תשלחו ואני אאשר, בלי שום בעיה. עוד דבר היה. רגע. ורצו שאני אסביר איך עובדים הקייסים ואיך להזזל. לא, לא איך הם עובדים, איך להשיג אותם. אז ככה, יש כמה שיטות מאוד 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 פשוטות. שתי שיטות, סך הכל. בלו זה אנחנו, כן. אז ככה, שתי הראשונה זה פה, להשלים את השבוע המשימות, ואז מקבלים בסוף שבוע כמות כלשהי של קייסים. קייסים קוראים לזה? בין 1 ל-4. אני כרגע מקבל 3. קוראים לזה קונטיינרס, ויש את האפשרות של פשוט לקנות בכסף אמיתי. אז זה השתי אפשרויות, ואין לי CDM של M4. אין לי, זה לא M4. יש לי ארמר M4 וויקינג M4, אבל לא יסידה. ועוד דבר, מי ששם מתגאה בתגובות שמה לעזל קרה לטנק שלי, מי ש... או, יסידה, נייס. ולא, אני לא גזען ליסידות. אין דבר כזה גזענות ליסידות. מישהו כתב את זה. אין דבר כזה. אני אמרתי את זה כלפי הבן אדם עצמו, השחקן, שהוא חלש ממני. יחסית אליי. לא אל היסידה עצמה. הנשק לא עשה כלום. תמסור לי! תמסור! לא, הוא לא... או, נייס. לא! קלוז. קרוב. קרוב מאוד. והיה איזה מישהו שאמר משהו על הפרופיל שלו? ורק שתדעו אם הקייד... איי, לעזאזל. אם הקייד שלכם הוא קטן מ-1, זה רע. נגיד פה יש לי 1.46, זה אני דרך אגב. יש לי פה 1.46, זה מעולה, אבל פחות מ-1 זה לא טוב. זה אומר שמתתם יותר פעמים ממה שהרגתם. שזה לא טוב. ממש לא טוב. בואו נראה מה יש לנו כאן. יש לנו כאן טנק שכמעט מת. איי, כמעט הצלתי אותו. או שהלגלגתי. מי אני לג? לג עם עין? לג עם א'. איך אני אמור לשים את ה... איי... ושיהרגו אותי יותר מדי. סורי שלא נתתי להסיד את החיים, פשוט אני חייב לרוץ לפני שהרגו אותי. לא, הם הצליחו. מאיפה? מי? לא שמתי לב. לא שמתי לב שהוא שם. ולא אמרתי כמה לייקים הפעם אתם צריכים, בגלל שהייתם יותר מדי טובים פעם קודמת, ואני הייתי צריך לרוץ לצלם פרק. הפעם, המשימה שלכם, להגיע ל-30 לייקים. אם יהיה 30 לייקים, אני אשר עוד פרק. ממש. בלי עיכובים.
אה, וטוב שאמרתם לי בתגובות שהגענו ל-20 לייקים, כי אני לא תמיד רואה. אז כן, תודה לכל מי שאמר. נו, תן, יא חתיכת. לא, טוב. טוב שהוא הרג אותו עכשיו, כי אז לא הייתי מקבל את החיים המלאים. אולה לה, מי זה פה? בואו נראה, אוי, סיד נאס. איפה הכדור? שם, רחוק. אוקיי, הוא בא. המשחק עד 7, זה לא טוב, זה אומר שהפרק הזה יהיה קצר מדי. שים, נאס. כמה אנחנו וכמה הם? כי נראה כאילו אנחנו מיליונים והם כלום. כך זה נראה. אני אצליח להגיע לכדור הזה. ראשון, ואני אגמור את הקרב. אני אגמור אותו? או שאני סתם אמשוך זמן? נמשוך זמן או נגמור אותו? מה אתם אומרים? וואי! כדור מניאק, איך הוא עשה את זה? תביא את הכדור. איך הוא נפל עליו ולא עליי? טוב, תהרוג אותו. בסדר, לא ניתן לו למות. כן, הוא לא עשה כלום. סך הכל גנב לי את הכדור. איך לעזאזל? מה עוד? מה עוד? הכדור בידיים הלא נכונות, ואיזה ניצחון טוטאלי. שים אותו. נייס. לא, לא השגתי פה הרבה נקודות בכלל. לא. בסדר. גם טוב. יכול להיות שפספסתי תגובה. עם שאלה כלשהי, ושוב לגבי ה-50 קילים זה טוב. וחבר'ה, אם אתם רמה לג'נד ואתם רוצים לשחק איתי, זה לא יקרה, כי אני לא נכנס לקרבות עם לג'נדים, זה קצת לחוץ שם. יש שם לג'נדים שהם באמת חזקים, כאילו לא יודע, הם הארבע עם ההגנה הכי גבוהה, לא יודע. יש דברים כאלה, זה מטורף. אז אל תבקשו, כי זה קשה, ולא נחמד שם. נגיד גנרליסימו, זה בסדר. הם בסדר, לא יותר מדי. תסתכלו נגיד אצלי. רק זה הם ארבע, ורק זה הם ארבע. כל השאר לא. יש להם 3, 2, 1 ו-0. אתם יכולים לראות את זה ברייטינג. אז זהו, זה בערך מה שיש. וקלטו כמה סופלייז, ואני לא קניתי אותם אף פעם, אף פעם לא לחצתי על זה כדי לקנות. באמת. אני כאילו מקבל אותם רק מהמשימות, ואף פעם גם לא קניתי כלום בשופ, אז... קול. גם אתם יכולים להגיע לזה, שאלתם איך חוסכים את זה. ממש פשוט, תעשו משימות. יש פה מלא קריסטלים שאתם מקבלים בסוף שבוע וגם במשימות, וגולדים אני לא זוכר מאיפה יש לי, ו... זהו בערך. אז תודה רבה שצפיתם, אם אהבתם, תנו לייק תרשמו לערוץ ותגיבו, אם אתם רוצים עוד סרטונים, תנו לייק, ואם אתם רוצים שהסרטון יצא. ישר כשאתם רוצים שהוא יצא, ולא לחכות עד שאני אוציא אותו, אלא לשלוט בהוצאה של הסרטון, תגיעו ל-30 לייקים והסרטון הבא יצא. שוב פעם, תודה רבה שצפיתם, אוהב אתכם ויאללה ביי.